זה משהו בשביל הזוג הצעיר, בשביל החתן, זה הכל. החוכמה שלכם, איך להגיש לו את טהרת המשפחה, בצורה שתהיה נעימה. קיבלנו פה המון כלים, המון ידע. לא רק לחיי זוגיות, לכל קשיים בחיים, זה ממש נתן הרבה. יש סדורה של כלים שיכולים ללוות אותך במשך כמעט כל זווית בחיי נישואין. כשסיימתי את הקורס הזה, באמת בכיתי. ואמרתי לעצמי, איזה פספוס. כאילו, שמעתי כל כך הרבה ידע, כל כך הרבה תוכן, כל כך הרבה בסיס, שאני פספסתי. שמתי לב משיעור לשיעור, שפתאום אני מתחיל ליישם את הדברים בבית, ואתה מתחיל לשפר בבית את הדברים. זה יותר נגע בי אישית, כאילו, לבית, מאשר שאני רוצה להעביר. אם היה תלוי בי, הייתי רוצה לדעת אותו 10-15 שנים קודם. נושאים חשובים ועקרוניים כל כך. תמיד היה כזה אוויר של גובה העיניים, וכל שלב על לדבר. אתה לא יוצא מדריך חתנים רגיל, אתה יוצא כבר סופר, אתה כבר יוצא משהו הרבה יותר מיוחד. אין ספק שהקורס הזה מומלץ לחתנים ולמדריכי חתנים.